בואו נראה בסייעתא דשמיא איזה נקודה. היום זה ט"ו באב, יום קדוש מאוד לעם ישראל. אומר הרב בן ציון מוצפי שליטה, שבספרי הקבלה מופיע היום הזה כיום שיש בו עת רצון הכי גדולה לעם ישראל. הגמרא בתענית מונה חמישה דברים שקרו ביום הזה, דברים גדולים, והגמרא שם אומרת בסוף שהמשקל של ט"ו באב זה משקל כמו יום כיפור. ובאמת צריך להבין מה העומק של היום הזה. הרי לעם ישראל ברוך השם יש הרבה חגים והרבה מועדים שבהם נשפע השפע האלוקי כל פעם באיזה פן אחר. מה העניין של ט"ו באב? אז נכון, הסיבות שאנו מכירים בגמרא, סיבות ודאי גדולות, אבל יש איזה עניין למעלה מהשכל וההבנה באמת להבין מה העומק של ט"ו באב. הבן איש חי עליו השלום כותב שבידוע שתמוז ואב הם ימי דין קשים ביותר, ובט"ו באב נמתק הדין. עד ט"ו באב יש עדיין דינים שנמשכים, בפרט מחודש אב שהוא חודש קשה ביותר, אבל בט"ו באב יש המתקה ראשונה, אבל עדיין נמשך עד אלול. באלול מתחלפים הצירופים, וגם באלול עצמו, זמן שרחמים והסליחות, עדיין יש מעדין עד ראש השנה. כי הרי אלול עצמו זה בבינה, והבינה מתעוררים דינים ממנה, כי זה זמן שלפני יום הדין. אז כל הזמן הזה מלווה בדין, רק שבאלול זה דינים ממותקים ממש, ובאב זה דינים קשים לא עליכם. אבל כשבא ט"ו באב זה נשבר, יש כוח עצום לט"ו באב. רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר הקדוש שט"ו באב נמשל לתולעת השני. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, שכשמשה רבנו רצה להקים את המשכן, השם ביקש ממנו זהב וכסף ונחושת וארגמן ותכלת ותולעת שני. הוא אומר תולעת שני, מה זה התולעת השני? שני זה בד שיש בו הרבה גוונים, בד מאוד מאוד יקר. ואמר רבי שמעון בר יוחאי, תולעת שני זה כלגד ט"ו באב, ויש בזה עניין עמוק מאוד באמת להבין מה הלילה הזה. אז ראינו בספרים שמזמן עכשיו, מזמן שיצאו הכוכבים בסייעתא דשמיא עד מחר, למעלה בשמיים כל אוצרות שמיים פתוחים אצל האדם. אדם יכול להשיג הלילה הזה כל מה שליבו חפץ. אם יעמוד בתפילה לפני האלוקים בלילה שנקרא ט"ו באב, הוא יכול למשוך ישועות, רפואות, כל דבר שצריך, בפרט נקודה של זיווגים. כמו שהגמרא אומרת, שבנות ישראל היו חולות בקרמים בזמן של ט"ו באב, מחמת שהותר שבט בנימין לבוא בקהל אחרי המעשה של פילגש בגבעה. אז יש התעוררות גדולה מאוד בעניין הזה של זיווגים. כשיש למטה מציאות שיכול זכר להכיר נקבה ולבנות בית, אז גם למעלה בשמיים נעשים ייחודים גדולים ועצומים מהדבר הזה. לכן הלילה הזה בעזרת השם יתברך צריכים לנצל אותו לדברים שבקדושה. יהי רצון לפני אבינו שבשמיים שהקדוש ברוך הוא באמת יפתח לעם ישראל ישועות גדולות, באמת יבוא לנו משיח צדקנו ויגאל אותנו מכל הצרות והיסורים שכל עם ישראל עוברים. יש איזה נקודה שאני רוצה לדבר ממנה בסייעתא דשמיא, דיברתי ממנה בזמן של אומנם תשעה באב, אבל נקודה נפלאה. בידוע הגמרא מספרת לנו שבזמן, איך קרה הרי כל המציאות של תשעה באב? הגמרא אומרת, בזמן שהמרגלים באו והוציאו דיבת הארץ ובאו לעם ישראל ואמרו להם לשון הרע על ארץ ישראל, ועם ישראל בכו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, בכיתם בכייה של חינם וכבר לכם בכייה של דורות. זה השורש והיסוד של תשעה באב. משמה כל הדברים הקשים והנוראים לעם ישראל קרו בחודשים הללו בזמן של אב. אבל איך הדברים באמת נעשו? הגמרא אומרת שם בתענית שאמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בגלל שבכיתם בכייה של חינם במדבר הזה יפלו פגריכם, שנשבע השם ואמר חי אני נאום השם צבאות
אם ייכנסו האנשים מהר לארץ ישראל, לא יוכלו לראות את הארץ. והגמרא אומרת שכל שנה, כשהיו במדבר, בתשעה באב, הם היו חופרים קברים. וכל עם ישראל נכנסים לתוך הקברים לנין בלילה, בבוקר הייתה יוצאת בת קול, ואומרת, יבטלו החיים מן המתים. כל שנה, אומר המערשה הקדוש, היו נפטרים 15,000 איש נקודה 300, בני אדם. ככה סיבב אותם השם, כמעט 40 שנה, 38 שנה הנותרות, כל שנה חופרים בתשעה באב, יורדים, ישנים בקבר. מי שקם קם, מי שלא קם מחסים, ממשיכים. ככה היה גלגול במשך 38 שנים. אומר המערשה, תחשוב שכל ערב תשעה באב, לפני שהיו נכנסים וחופרים, איך היו מתפעלים תפילת ערבית במדבר? אף אחד לא רוצה למות. כולם היו עומדים בתפילה, בזעקות, בתפילות ובחיות לקדוש ברוך הוא, שמה? שהם לא ייגזר עליהם אותו שנה למות. אומר המערשה, טוב, זה היה כל שנה ושנה כך, אבל בשנה האחרונה, יודעים זה השנה האחרונה, ונשארו 15,000 אחרונים, אז איך אומרים, זה מה שנקרא בלנקו. אם בשנים הראשונות אמרנו, אולי זה לא אני, אולי הוא ימות. מי יודע, אולי השם רוצה עוד 10 שנים. אבל בשנה האחרונה, מה שנשאר 15,000, זה ה-15,000 האחרונים, זה ירדו, לא יעלו, נגמר. אומר המערשה, הם עמדו בתפילות וזעקות כל הלילה. אחרי שבת חצות לילה נכנסו לישון. בבוקר כולם קמו. אמרו שמה התבלבלנו. אולי חטא באב. התאריך לא היה כמו אצלנו היום. התבלבלנו. ישנו עוד לילה, ועוד לילה, ועוד לילה, עד שהגיע ט"ו באב, זה היום הזה. ראו את הלבנה במלואה, אמרו, הנה, ט"ו באב. משמע מכאן שהגזרה שהשם גזר נפסקה. אומר המערשה, רק רגע. נפסקה הגזרה, אבל מכילה, מה זה גזרה? הקדוש ברוך הוא נשבע, חי אני נאום השם. השם נתן שבועה שאנשים האלו לא יראו את הארץ. אז ה-15,000 האחרונים נכנסו לארץ. הם לא מתו. אומר המערשה, צא ולמד, מפה תלמד, מה כוחה של תפילה? מה כוח של תפילה שאנשים שמתפעלים לקדוש ברוך הוא יכולים לדחות שבועה של הקדוש ברוך הוא? השם יתברך נשבע על הדבר. והנה אתה רואה שהם דחו את הדיבור של בורא העולם. ונכנסו לארץ ישראל. זאת אומרת, מה אתה רואה? שאם באמת אנחנו, כולנו פה, אנחנו אנשים מאמינים כולנו הרי, זה לא שיעור לחילונים. אם אנחנו בעצמנו באמת היינו מאמינים מה שאנחנו מוציאים מהפה בזמן תפילה, היינו פועלים מזמן ביאת משיח. מזמן כבר הייתה באה גאולה. עוד ראיה שראיתי עם רבי קוטיאל מצאנז אלברשטיין, כותב הרב, עוד דבר שצריך להתבונן בו. אומר הרב, עם ישראל היו במצרים, נכון? מכת בכורות יצאנו. לפני מכת בכורות, לפני שיצאנו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תשמע, עם ישראל רוצים לצאת, ואת עירום ועריה. אומרת הגמרא, עירום ועריה ממה? מן המצוות. ממה תצאו? אין לכם במה לצאת. נתן לנו שתי מצוות שבהם נצא, מה הם? פסח ומילה, נכון? עם הפסח והמילה זכינו לצאת מארץ מצרים. זה היה בזמן מכת בכורות. היה להם קצת קשה עם העניין של פסח, לקחת את האלוקים של מצרים ולא יהרגו אותנו. אז משה רבנו דחף אותם, והמדרש אומר, השם עשה איתם כמה עניינים, בקיצורו של עניין בסוף, ברוך השם, עשו את הפסח, עשו את המילה ויצאו. שואל השפע חיים, שאלה חזקה ביותר. אומר, למה הקדוש ברוך הוא אמר את עירום ועריה, בלי מצוות? זה לא נכון. הרי לפני כן איזה מכה הייתה? חושך. בחושך, עם ישראל, כל יהודי שנשאר אחרי מכת חושך, הוא היה מיליונר במצוות. מדוע? אנחנו אומרים, וחמושים אנו בני ישראל מארץ מצרים. אומרת הגמרא, 1:5, 1:50, 1:500, 3 דעות בגמרא. בואו נלך לפי הדעה הפשוטה, שזה 1:5. 80% מעם ישראל במכת חושך, מה קרה איתם? מתו. למה? כי לא האמינו בגאולה. קשה לומר את זה, תחשוב שנייה אחת. הלאה, כי הם ראו 9 מכות, משה רבנו הכל. איך לא האמינו? אתה רואה לפעמים שגם כשרואים, לא מאמינים. אדם יכול לראות ניסים, אבל לא משתנה. השם אמר למשה במדרש, במכת חושך, דבר איתם, למה הם לא, אני הורג אותם. אפילו משה לא האמין, אמר לו, מה פתאום, הם מאמינים בני מאמינים, הם לא יכולים לדבר איתם. במכת חושך מה היה? מתו. מה יצאנו עם ישראל? 20% יצאו. איפה 80%? מתו. אלו שמתו. אלו שמתו, איך ערב רב? עוד לא היה ערב רב. אלו שמתו,
במצרים מי קבר אותם? ה-20% שנשארו. ה-20% שנשארו במשך שבועיים שלמים קיימו את המצווה הכי גדולה בתורה. איזה מצווה? מת מצווה. מת מצווה, אפילו כהן גדול נטמע לו בדרך. כהן גדול לא נטמע אפילו לאביו ולאמו, לכי קרובים. אבל למת מצווה נטמע או לא נטמע? אומרת הגמרא בתענית במגילה, נטמע. נטמע או לא? נטמע ודאי. אין לך מצווה זו למת מצווה. מת מצווה זה אדם שאין איפה לקבור אותו. הוא קובע מקום לקבורתו, באותו מקום שהוא מוטל כדומן באדמה, אתה חופר קובר אותו. מצווה ענקית. אז ה-20% קברו את מי? את ה-80%. אז כל אחד מהם היה מיליונר במצוות. אז איך שבוע אחרי זה אתה אומר לי, תשמע, ואת ערום והריה? אין לכם מצוות, אתם יכולים לצאת מצרים, קומו תעשו פסח, קומו תעשו מילה, זה לא נכון. כל אחד ואחד שנשאר ודאי היה לו אלפי מצוות. בפרט שהמצווה הזאת היא הגדולה שבגדולות. אז מה אתם עונים? ואת ערום והריה? זה ערום והריה הזה. אתה יודע מה זה מצווה? אתה יודע מה זה מת מצווה? אין מצווה כזאת בעולם. מת מצווה. אספר לכם סיפור מה זה מת מצווה. ואחרי זה נחזור לתירוץ. אתם תתרצו את זה. אם לא תתרצו, תצאו מבית מדרש, אני סוגר לכם את הדלת. נעשה לכם ט"ו באב עד מחר. ראיתי מעשה לפני 20 שנה, שהיה בזמן החזון איש. באיזה יהודי אחד, שהשם שלו האמיתי יעקב, שהיהודי הזה הכי מכרים, הוא בא משפחה מאוד חשובה בפולין. אבא שלו היה איזה מרא דאתרא, אחד מהגדולים, באחד מהערים באזור פולין. והיהודי הזה עבר את השואה הארורה לו עליכם, וראה שם דברים קשים ביותר. ומחמת שהוא ראה דבר ועוד דבר ועוד דבר, וקבר שם לו עליכם את המשפחה שלו, את אבי ואת אמו, את מי לו. נשאר הוא ובנו, היה לו בן אחד יחיד, הוא היה נשוי. ממש נשוי טרי, היה לו בן 3 או בן 4, שגם הילד הזה לא עליכם, הלך בסיפור שקשה מאוד לאומרו, בפרט ביום הזה. ומחמת שהוא ראה כל כך הרבה, הוא היה בן תורת תלמיד חכם בהתחלה. והוא ראה כביכול, חס ושלום, כן? כביכול כזה אכזריות מן השמיים כלפי ארץ, שכבר הסתובב לו מה שנקרא הראש, והוא נשבע לאלוקים. כשהוא קבר את הבן שלו, הוא נשבע לאלוקים. שאם הוא יגיע לארץ ישראל, זה הפוך על הפוך. אמר לו, לא תהיה עבירה בתורה שכתובה או לא כתובה שאני לא אעשה אותה. ככה הוא עשה. הוא הגיע לארץ, השם השאיר אותו. כל המשפחה שלו נמחקה. הוא הגיע לארץ ישראל, אחים מכרים, הוא נפל באחת המושבות, הרוצה להתאמה, פותחים לו, המבין יבין והרוצה להתאר, מסייעין לו. פתחו לו ליפול באחת מהמושבות של השומר הצעיר, ושם הוא החל לעבוד בשבת, גילי החזקן, פאות הכל, וכפר כפירה מוחלטת. בשם, לא רק כפר, השם ישמור, היה עושה דברים איומים ונוראים, דווקא בשבת קודש, דווקא ביום כיפור, להכעיס, נגד, לא אכפת לי, קחתי גיהנום, לא גיהנום, לא אכפת לי מכלום. הוא הכיר אישה מהקיבוץ, אחרי כמה שנים, הוא השתלב בלימודים של הקיבוץ, הפך להיות שם איזה אחד מהמנהלים, עלה בדרגות, התחתן פעם שנייה עם אישה קיבוץ נגיד, שרחוקה מהיהדות כמתחווה קשת, הביא את 4 ילדים בני הנידה על מלא, קיצורו של עניין עברו איזה 20-30 שנה. היהודי הזה חסך כסף והייתה לו הצעה לפתוח בית קפה גדול בראשון לציון בתקופה של אז. הוא היה לו הרבה כסף. הוא ראה שהדברים הולכים טוב ואשתו הייתה אישה כזאת שמבינה הרבה עניינים ודחפה אותו לכיוון. הוא הלך קנה בראשון לציון איזה מבנה גדול והפך אותו לבית קפה ומסעדה של פעם. זה היה בית קפה ומסעדה שלא היה אדם באזור המרכז שלא מכיר את המקום הזה. וזה דפק כסף מהבוקר עד הערב. זה היה מקום עובד 24 שעות, היה בתוך המקום 15 תחנות, מה שאתה רוצה יש. 24 שעות עובד. והוא היה עושה היום ונורא. אם היה היתר, איך אומרים, לעבוד בכיפור, סתם דוגמה, אז הוא יעבוד בכיפור. השם ישמור ויציל. בידוע, מי שהיה מדבר איתו, רב, רבנים, לא יודע מה, אומרים, מזכירים היה יורק. קיצוני ביותר. ככה האחים יקרים עברו עליו והעולם הזה העיר לו פנים, הקיצה. פרנסה מפה לסוף העולם. היה לו וילה גדולה בראשון לציון. רכבים מפוארים, חברים מהעשירון העליון,
הקיצור היה מסודר מכף רגל עד ראש. הוא מספר, אחים יקרים, שבת אחת, בזמן שכמובן הוא עובד בשבת, בית קפה עובד, המסעדה עובדת, הכל עובד, הוא, אשתו, עובדים בשבת. שבת אחת שהוא משאיר את הילדים שלו, שהילדים שלו עדיין היו קטנים, היה משאיר אותם בבית, היו שומרים לו עליהם בייביסיטר וכו'. בשעה 12:01 בלילה הוא יושב בבית קפה, מדבר על דה ועל מה, אני יודע מה, קיבל פתאום כזה כאב ראש, אמר לי אשתו, תראי, לא מרגיש טוב, לך בית, קח כדור, שכב לישון. סיימי את העבודה ב-3-4, סגרי את הקופות, תבואי הבית. הוא הולך לביתו קיצורו של עניין, מחפש כדורים פה, כדורים שם, נשתות משהו, יביא לו את המיגרנה, לא יודע מה יש לו, לוקח איזה שתי כדורים, עולה למיטה, נרדם. אחרי איזה שעה, שעתיים, אשתו גם מגיעה למקום, שואלת אותו, אורי, יעקב, איך אתה מרגיש? איך פה עכשיו? יש לי כאבי ראש, אבל זה ירד. הוא נרדם, 3:00 בבוקר, הוא חולם חלום. הוא רואה את אבא שלו, מפולין, בלבוש המסורתי של יום הכיפורים, עם כיתל לבן, עומד מולו, ואומר לו, בני יעקב, בשמיים, למעלה בשמיים, אומר לו, אתה רשע מרושע. ככה אומר לו, אבא, אתה מצער אותי צער היום ונורא, ותדע שאני נלחם עליך למעלה מ-30 שנה. אבל הגעת כבר למקום שגם אבא לא יכול לעזור לך. אם אתה לא מתקן את הדרכים, אתה מת. זה מה שאמר אבא ונעלם. הוא קם, 4:30 בבוקר מבועת, והיה חלום, לא חלם דבר כזה 30 שנה. אשתו ראתה שהוא קם, מה יש לך, אתה לא מרגיש אותו, אמר, לא, סתם חלמתי חלום. מה חלום, איזה חלום? סיפר את החלום, אשתו קיבוץ נקי, צחקה. אמר לו שטויות במיץ עגבניות, תיקח כדור שינה, כל שטויות. קיצורו של עניין, יום למחרת הוא קם, 10:11 בבוקר, הניעו את האוטו ונוסעים לים. לחוף בראשון לציון, לוקחים את הילדים הקטנים, הולכים. העביר את השבת איך שהוא רגיל להעביר. סיים ראשון, שני, שלישי, העבודה פול. ארגזים של כסף בעינם עושה. הגיע יום שישי. היו ביחד הוא ואשתו, הם אחראים הרי על הכל. שעה 2:00 בלילה. אוסף את מה שצריך, המקום עדיין פתוח, עובד, מניע את האוטו, חוזר הביתה. נכנס הבית, הם מתארגנים, מתקלחים, נכנסים לישון, 3:00 בבוקר. הוא אוטו נרדם, בום, אבא שלו בא לו בחלום פעם שנייה, שבת שנייה. אומר לו, בני, תקשיב, עוד שבת אחת אתה מחלל, אתה מת. אתה מת! אני לא עוצר אף אחד, לוקחים אותך. הוא נבעת, קם 4:00 בבוקר, כולו זהה. כשאתה אומרת לנו, מה יהיה? יום ראשון אני לוקח אותך לפסיכיאטר. פסיכולוג, פסיכיאטר, יפתור לך את זה. קצת דיבור, שתי דיבורים, שתי כדורים, הכל בסדר. אומר, תשמעי, אני לא איזה מטומטם, ולא איזה פרנואיסט, ולא כלום. קיצור, בן אדם, אתה יודע, שעבר הרבה בחיים. עברתי שואה, עברתי עולם, לא פוחד מכלום. אבא שלי בא לי פעם שנייה, אומר לי, תשמע, אתה מת, על חילול שבת. אני לא גם מתכוון לשמור שבת, הוא אומר לה. אבל אם אבא שלי אומר לי, אבא שלי יודע מה הוא אומר לי. אם התווכחתי איתו, היא אומרת לו כך, הוא אומר כך, קיצורו של עניין, קצת ויכוחים, קצת עניינים, יום ראשון מחייבת אותו לבוא לרופא. הם הולכים לאיזה פסיכולוג, פסיכיאטר, יודע מה? נותן לו כמה כדורים, יושב איתו שעה וחצי שיחה, תשמע, יש הלחצים, העסקים, זה לחצים, זה טראומות מעבר, מסביר לו, זה משקעים, זה עניינים, זה אנרגיות, עולה, יורד, אתה יודע, הכל חוץ מהקדוש ברוך הוא, הסביר לו את כל המהלך שהוא עובר, תשמע, תעשה כך, תנשום מאף, תוציא מהפה, תיקח כך, תאכל בזה, סלק, לא יודע מה, סיפורים. נתן לו כדורי שינה טובים, שם אותם, גם עובר, מסוק אתה לא קם. עבר עליו שבוע רגיל, מה שמעין רק בשבת אבא שלו בא לו. הגיעה השבת השלישית, 10:30 בלילה, אשתו אומרת, יום שישי בלילה, בוא נצא. המקום שלנו, הוא רוצה לצאת, אבל הוא פוחד. יש לו פחד. הוא לא מאמין, הוא לא כלום, הוא נגד, הוא עושה הכל נגד. אבל יהודי זה יהודי, המבין יבין, בעומק, הוא פוחד, הוא יודע שאבא שלו זה לא משחק. היה אחד מהגדולים בפולין. נו, אתה בא או שאתה לא בא? ויכוחים, עניינים, כן בא, לא בא. מה היית לי עכשיו, מה אתה רוצה, דתי? מה אתה רוצה, מה אתה רוצה להיות? אני עוזבת אותך. היית קיבוצניק, לא יודעת, פרה בגבעה יותר טובה ממנה, הקיצר. רחוקה כמתחווה קשת. כן בא, לא, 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 תגדמי, אני בא. הוא יושב בבית, שוקל, לבוא, לא לבוא, כן לבוא, לא לבוא, 12 בעיה, מניע את האוטו נוסע. הולך. מגיע למקום, יראה אותו, מה העניינים, נשיקה, טק, יושבים.
נו, מה קורה, מה זה, מה הפועל עשה, מה ביתר, מה יש להם לדבר? שטויות והבלים. אחד בלילה, שתיים בלילה, שתיים וחצי בלילה, אומר, יש לי סחרחורת. אני לא מרגיש טוב. סחרחורת אצלו זה כבר מפחיד. אומרת לו, מה, תשמע, תשתה, קח סודה, קח זה, קח, לא יודע, לא מרגיש טוב, אז אני הולך הבית. חכה, אני בא איתך. נכנסים הביתה, היא מכינה לו איזה משקה, לא יודע מה, נותנת לו לשתות, איזה כדור, לא יודע מה, היא אומרת לו, תשמע, אתה צריך, תהיה משהו, אני פה במקלחת. בסדר? תירגע, הכל בסדר. הוא כנס לאיזה פרנויה. הוא מספר, אשתו נכנס למקלחת, הוא מתיישב על המיטה, רואה עיתון. קח את העיתון, 3 בבוקר, קורא עיתון, ככה בישיבה. עוברים כמה דקות, אותו מרגיש יד, אוחזת אותו ביד, פאק. הוא מרים את הראש, הוא רואה את אבא שלו עומד מולו, בחיזיון על מלא, אוחז אותו ביד. אומר לו ביידיש, יעקב, אתה רשע מרושע. כך אומר לו אביו, אתה מבייש אותי, את כל האבות הקדושים שלך למעלה בקודש. אתה עובד בשבת, אתה אוכל בשר לבן, אין עבירה בתורה שלא עשית. תדע יעקב, נתנו לי רשות מן השמיים לרדת אליך. אבל זה הפעם האחרונה. אם יום ראשון אתה לא קם והולך לחזון איש, שהוא גדול הדור, האחרון שנשאר, הוא ישיש, אבל הוא יקבל אותך. תדע שאתה לא גומר את השבוע הבא, אתה מת. האבא אמר את שלו, עזב את היד והלך. האישה יוצאת במקלחת רק כמה דקות, רואה אותה בעלה חיוור כמו סיד, הוא בא לדבר, בום, התמוטט, אמבולנס. לקחו אותו באמבולנס בשבת, בדיקות, עניינים, בתי חולים, בלבולים. מוצא שבת בלילה, הוא השתחרר. כתבו לו מה שכתבו לו, עבר אירוע, טרום פסט, או אני יודע מה, אתה יודע, הם מלופים בלכתוב דברים. כדורים מפה ללפלן, צריך כך, צריך הסתכלות, זה פסיכיאטר, אולי זה בעיה נפשית, אולי פה. כל האוליים זה הרופאים. השם יציל אתכם ואותנו מידם. יצילך השם מכל רע, אומרת הגמרא בברכות. מה זה רע? ראשי תיבות, רש, רופאים, עין, עורכי דין. זה הברכה בגמרא בברכות. קיצורו של עניין, סיפור אמיתי. יום ראשון בבוקר מגיע. הבן אדם אומר לה, תקשיבי טוב מאוד, רות, את משוגעת, את כך, כך, כך. אני אבא שלי בא לי בחיזיון, אמר לה. אמר לי על בית ג'. היא אומרת לו, תשמע, אתה מתחיל להיות פסיכיאטר? אתה צריך פסיכיאטר? מה זה בא? מה זה השטויות האלו? הוא אומר, היא אומרת, תעתת. בלגן, יוכלים, קחי את הדברים, איך לאמא שלך. ככה זה נגמר. היא לקחה את הפקה לך, את הילדים, נסע לאמא שלה. הוא מה עשה? בלי להתבלבל הרבה. נכנס לאוטו, עניין, לאן עשה בני ברק. אמר לו חזון איש. הוא מגיע לבני ברק, רואה איזה אברך. הוא אומר לו, איפה זה החזון איש? הוא אומר לו, מה זה איפה זה החזון איש? הוא אומר לו, חזון איש, איפה החזון איש? הוא אומר לו, חזון איש זה גדול הדור. אמר לו, אני צריך לדבר איתו. אמר לו, מה זה צריך לדבר איתו? הוא לא מקבל קהל כבר 7 שנים, הוא ישיש. אמר, מה זה ישיש? אני יעקב, ככה וככה, אני צריך לדבר איתו. אני חייב לדבר איתו, זה פיקוח נפש. אמר, תשמע, אני לא יודע, אדוני, הבית שלו זה פה שמאלה, אתה רואה? קומה ראשונה, שם דירת עמיגור, 50 מטר, שם הוא גר. הוא בלי להתבלבן, נוסע, לא יודע, כן, ימין המחנית האוטו עולה. דופק, דופק, לא פותחים לו. דופק, דופק, פותח לי איזו אישה סקנה. אומרת לו, כן, אני יכול לעזור לך? אמר, אני צריך את החזון איש. אמרה לו, הרב, הוא מבוגר, הוא לא מקבל אנשים, תכתוב קוויטה לך, יעני פתק, אני אעביר לו, יברך אותך. אמר לה, לא פתק, לא כלום, אני גמור, אם לא אני מתאבד, אני זה, התחיל להגיד כל מיני מילים, אני עומד למות, אני אמרו לי, מהשמיים אמרו לי, מהשמיים, תגידי לו מהשמיים אמרו לי. בזמן שהוא מדבר איתה ומנסה להסביר לגברת הזקנה, נשמע קול חלוש מבפנים שאומר, לאה, לאה, אם זה ינקל, תכניסי אותו. ינקל זה יעקב. אם זה ינקל, תכניסי אותו. והוא נכנס, רואה בית, חזון איש. אין כלום, אין קירות, רק ספריות. יש איזה קורסה לפני 2500 שנה, קרועה כולה, חזון איש יושב שם, עם איזה סטנדר, עם אור שמאיר לו עליך, קוראים לזה, עם איזה פוסק לומד. צנום, רזה, מלאך השם צבאות. הוא אומר לו, תשב, תשב. היא מביאה לו איזה כיסא של פעם. הוא יושב מול איזה שולחן של הסוכנות.
הוא אומר לו, ינקל, אני מחכה לך כבר הרבה זמן. איפה היית? הוא לא מבין איפה נפל, איפה נכנס. אומר לו, לא, כבוד הרב, אני, אתה צריך להבין, אני לא משוגע, אני צריך להגיד לך משהו. זה פיקוח נפש, אני לא רוצה למות, תחיל לפקוט. אני לא רוצה למות, אני אמרו לי שצריך למות מהשמיים. אמר לו, אני יודע, אני יודע. אני יודע, נו, נו. אבא שלך היה אחד מהקדושים בפולין. הוא בא להגיד לו, הוא אומר לו בכלל. אבא שלך היה כך וכך, ואתם עשיתם עבירות, אוי ואבוי, זה עבירות. נו, מה אתה חושב? שיוותרו? לא מוותרים למעלה, הוא אומר לו. מה, הרב יודע? הרב מכיר את אבא שלי? הוא בא אצלנו כמה פעמים. אבל אמר לו, ינקל, יש לי רק שאלה אחת. אני, אבא שלך ביקש ממני שאני אעשה לך תיקון. תיקון. אני, יש לי תיקון לעשות לך. אתה לא תמות. אבל אני, יש לי שאלה. אני, חזוני שרוצה לשאול שאלה. אני למדתי כל החיים תורה. אני יודע מה זה תורה. אני יודע מה זה צדיקים, מה זה עבודת השם. כשאבא בא אצלך בחלום, פעמיים, צריך לזה זכות לרשע כמוך. אבל אבא צדיק, אז בסדר. אבל שאבא יבוא בחיזיון של ממש וירד מהעולמות העליונים ויתנו רשות להיכנס בתוך בית פה בארץ, לעמוד מולך, לזה צריך זכות מיוחדת. תספר לי, ינקל, על עצמך, איזה מצוות אתה עושה. אמר לו, הרב, אני מצוות? איזה מצוות, הרב? אני בכוונה אוכל חזיר, אני מחלל שבת בכוונה, אני עובד בשבת, אני פפפה התחיל לספר לו, אני הייתי במושב בקיבוץ, עשיתי בום בום בום. אמר לו, כן, כן. מה מצוות אתה עושה? אמר לו, אין לי מצוות. אמר לו, אין יהודי בלי מצוות. הוא התחיל לחשוב. אמר לו, נזכרתי, הרב, לפני שנתיים, בא לי זה מולי של הקיוסק, למסעדה שלי, אמר לי, יש פה אישה אלמנה, רוצים לזרוק אותה מהבית, צריך 150 אלף שקל, כמו הכסף של היום נגיד, 200 אלף, לא יודע מה. אני כאב לי מאוד עליה, רשמתי צ'ק, מיד נתתי. אמר לו החזון איש, נו, זה מצווה גדולה. אבל זה לא מצווה מספיק, להוריד את אבא מלמעלה למטה. נו, מה עשית? אמר לו, הרב, חוץ מזה עשיתי כלום. אמר לו, תחשוב. חשב, אמר לו, אתה יודע, אני נזכרתי לפני 5 שנים, אחותה של אשתי, היא הייתה צריכה לעבור איזו השתלת כליה, היה צריך סכום כמו, תגידו, 200 אלף דולר, ואני נתתי. אמר לו, גם זה מצווה גדולה, אבל זה לא מספיק. תחשוב אחורה. אמר לו, כמה אחורה? אמר לו, אחורה, אחורה. תחשוב על פולין, ככה אמר לו. הוא יושב בבית של החזון איש, את קודש הקודשים, הבית של החזון איש. הוא הולך אחורנית. פתאום נופל לו משהו בראש. הוא אומר לו, הרב, אולי כשאני הייתי צעיר בן 15 והיינו מתחבאים במרתפים בפולין מהנאצים, אני, היה לי 9 אחים, כבוד הרב, את כולם שחטו לי מול הפנים. את אבא, את אמא, את כולם. ואני זוכר, באחד הלילות היה בחוץ שלג, כפור מינוס 30. ב4 בבוקר היה דפיקות על הדלת של המרתף. מי יכול לפתוח את הדלת הזאת? זה פחד. אבא הלך, שמע מישהו ביידיש אומר משהו, פתח את הדלת, עמדה השכנה הזקנה, כשהייתה בבניין שלנו, ובכתה לאבא ביידיש. אבא קרא לי, אמר לי, יעקב, בוא. אני הייתי בן 15. אמר לי, אבא, יעקב בני, אתה רוצה לקחת מצווה אחת שניתן לך את העולם הבא? אני הייתי בן תורה, הרב. אל תראה שאני ככה, אני הייתי בן. אמר לו, חזוני שאני יודע. אמר לו, אמרתי לו, אבא, בטח אני רוצה עולם הבא. אמר לי, אבא, אני מבטיח לך שאת המצווה הזאת אף אחד לא יכול לקחת לך לעולם. לא משנה מה תעבור בחיים. אמרתי לו, אבא, מה המצווה? אמר לי, השכנה, הלנה שלנו, הבן שלה הלך. הנאצים בקרו אותו ליד הנהר, בחניתות,
הוא מת ליד הנער כבר כמה שעות. אין לו מקום קבורה. הוא זרוק. ינקל, זה מת מצווה. אתה יודע מה זה מת מצווה? אמר לי אבא. מת מצווה זה המצווה הכי גדולה שיש בתורה. אבל תדע שזה סכנת חיים ללכת לשם למצוא אותו. כי אם אחד מהנאצים או מהכלבים שלהם יריחו אותך, זה נגמר. אתה מוכן ללכת? אמרתי לו, אבא, איך אני אצא? אין לי אפילו בגד עליון, חולצה, היה לו חולצה. בחוץ מינוס 30, אבא הוריד את הג'קט הגדול, עטף אותי. שם עליי את הידיים, בירך אותי ברכת כהנים. אמר לי, בני, תלך. אני לא יודע אם תחזור או לא תחזור. הוא אמר לחזוני, שרב, אני יצאתי החוצה במציאות, הרב באחוזים של לחזור חזרה לבית זה 1 ל-1,000. אין לחזור. הגעתי עד הנער, בניסי ניסים, לא מצאתי אותו. המשכתי עוד בפנים פנימה לתוך היער, שהגעתי למקום, ראיתי רגל מאחד השיחים. באתי, ראיתי אותו, לא עליכם באיזה מצב השם ישמור ויציל. היה כולו כפו, דקירות מהחזה ועד למטה, למעלה מ-40 דקירות. לקחתי אותו, לא היה אפשר לחפור קבר, כי הכל קרח. שמתי אותו על הזה והייתי סוחב, סוחב, סוחב כל הלילה כך. אחרי איזה 3 שעות הגעתי למקום ששם הייתה אדמה רכה, אפשר לחפור. חפרתי בידיים, כבוד הרב, וקברתי אותו. אמרתי עליו פרק תהילים. החזון איש פרץ בבכי. אמר לו, ינקל, אתה מבין? אין בן אדם שזוכה, אמר לו, בדור שלנו, שירד בן אדם מהעולם העליון שכבר נפטר בחיזיון, וידבר איתו להציל אותו, ויאמר לו, שבת אחרונה, אם לא אתה מת. אבל יש מצוות, שזה מצוות שקונים כל עולם הבא. ומה שאתה עשית עם אותו מת מצווה, זה המצווה שעומדת איתך עם כל ה-40 שנה האחרונות. שעשית את כל העבירות בתורה, לא יכלו המלאכים למעלה בשמיים לחבות את האור של המצווה הזאת. עכשיו תשב, אני אתן לך תיקון. מספר אותו יעקב, שהחזון איש נתן לו בדיוק תיקון איך לעשות ומה לעשות, וגירש אותו מאשתו, הוא התגרש ממנה. ואחרי כמה 3 שנים או 2 שנים, הקים בית בבני ברק עם אישה חרדית. אומר, תראה מה זה מצווה שהאדם עשה במסירות נפש ולקח איתו. לכל החיים הולכת איתו. זה סיפור על מת מצווה. עכשיו נחזור חזרה. שאלנו שאלה. מה השאלה שאלנו? יש לי שלום. 20% אלו, הם קברו את כולם במת מצווה. עכשיו הבנו קצת מה זה מת מצווה. איך הקדוש ברוך הוא בא ואומר להם, ואת ערום ועריה? בלי פסח ובלי מילה, לא הייתם יוצאים ממצרים. אבל קברנו 2 שבועות אנשים. על מה ערום ועריה? מי שאני אקבל קרמבו פה מהאחראי. אתה אומר טוב. הוא אומר, חזק היהודי הזה. אתה אומר, טוב. זה התירוץ הזה שאני רוצה לתרץ, זה אמור לתרץ כל העניין של החורבן. מה שאתה אומר. כי בית שני, מפני מה נחרב? כולנו יודעים, מפני מה? שנאת? חינם. מה הפשט שנאת חינם? מה היה ביניהם מחלוקות? היו מקללים אחד את השני? לא. שנאת חינם, כתוב בספרים הקדושים, שהיה להם בתוך הלב, לכל אחד ואחד התפלגות מהחבר. את שבתי באותו אישי ואני אותו אישי ביחד, אבל אני ואתה זה לא זה. אני לא מפוגע בך, אתה גם לא תפגע בי. אבל להתחבר אחד עם השני, לא היה. היו עושים את המעשים מבחוץ, הכל בגדר של חיצוניות. אומר השפע חיים, במשך 2 שבועות עם ישראל 20% קברו את ה-80. אבל לא בשביל קיים מצווה של מת מצווה באמת. לא באמת קברו מהלב, כי יש פה חסד לעשות, מוטל אדם מת כדומן על האדמה. לא! אלא בשביל מה? תשמע עוד 2-3 שנים בחוץ, גבר. תהי נצאת. אני אכפת לי מה כן מה לא. כל מה שתגיד לי אני אעשה. איך כמו אדם עכשיו בתוך כלא? אומרים לו, תשמע, אתה מעשה עולם 30 שנה.
בא הנשיא אומר לו, תשמע, אני יכול להשתחרר אותך החודש. מה רציני? כן, מה צריך לעשות על בית ג' ד'? הוא יעשה או לא יעשה? ודאי יעשה. לא היה לב במצווה. בחיצוניות הם קיימו אותה, אבל בפנימיות הלב שלהם היה ריק מתוכן. ורחמנא ליבא בעי. השם יתברך רוצה את הלבבות של הבן אדם. אתה יכול לשבת פה ולהתפלל פה 30 שנה. תהיה למען השמיים, יגידו לך בשמיים, לא יודעים אם התפללת או קראת סידור, אולי יותר קראת. תפילה זה התחברות. תפילה זה לחיות באמת, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, זה לאהוב באמת. לא פחות ממה שאנחנו אוהבים את העולם הזה, כן? מה לעשות? אוהבים אותו חבל על הזמן. זה אוהב את המכונית, והוא אוהב את הבית, וזה אוהב את העדניה שיש לו את העציצים, ופלוני אלמוני אוהב. אהבת השם זה דבר פנימי. הם סבלו ממה? משנאת חינם. מה זה שנאת חינם? לא שהיה מחלוקות. היו נשים גדולים, כמו תלמידיו של רבי עקיבא, נפטרו בין פסח לעצרת. 33 יום, כל יום 850 הלוויות של גדולי הדור, נפטרו. מה היה ביניהם? לא נהגו כבוד זה בזה. מה זה לא נהגו כבוד זה בזה? לא היה ביניהם מחלוקת. זה תמיד רבי עקיבא. אבל הקדוש ברוך הוא רצה התורה שמייצרת ענווה, שפלות, חיבור אמיתי. את זה לא היה. מחמת שאת זה לא היה, התורה שלהם שהם הורידו, היא הייתה דין. הדין הזה התהפך, בסוף הם מתו במיטה הקשה ביותר שיש. מידת האסכרה, אומרת הגמרא. איך ומה? אז הנה אתה רואה שאפשר לעשות הרבה דברים, אבל בחיצוניות. יש גם אנשים שיודעים את כל השולחן ערוך בעל פה. בעל פה, מילה מילה, הכל. אבל אתה מתקרב אליו, אין פה עבד השם. הוא טכנוקרט של שולחן ערוך. מחר מחרתיים יעמיד אותו בניסיון של כסף, הוא ייפול בו. ניסיון של אישה, הוא ייפול. איננו רואות דברים שקורים בעשור שנים האחרונות. תורה היא מייצרת יראת שמיים. תורה מייצרת ענווה. תורה מייצרת אהבת ישראל, זה תורה. תורה מייצרת חיבור. תורה מייצרת כניעה לכל המעשים הרעים שאנו עושים. זה תורה של אמת. תורה גם יכולה לייצר דברים אחרים. הקוריאנים לומדים גמרות. יש להם עכשיו עוד מעט איזה סיום של שס. לומדים. וואלה פקיעים יותר ממני. בכל הגמרות. אבל זה קוריאני. תורה אמיתית זה תורה שמה? שבונה צורה באדם. שנכנסת פנימה אצל האדם ובונה צורה. הנה, 1950 שנה מחורבן הבית עד היום. תן לי סיבה פשוטה מאוד נבנה הבית. איזה סיבה? מה תגיד לי? מה תגיד לי? שאין תורה? יש ים תורה. יש ים חסדים, יש ים כוללים כאלה, יש ים צדקות, הכל יש ים. הכל מכל כל ברוך השם. אז מה קורה? אבל זה חיצוני. פנימי, יש מעטים שנוגעים באמת של היהדות, בפנים של היהדות. כמה כאלה יש? מעטים. מה השם רוצה? את הבפנים, את הלב של האדם. ט"ו באב זה זמן שכל כולו פנימיות. לכן זה נקרא רצון העולמות. חטווה ורצון העולמות העליונים. זה זמן עכשיו שאם אדם עומד בתפילה, תפילה אמיתית מעומק הלב. יבקש מהשם, השם יכול לפתוח כל שערי שמיים. מי רצון שנזכה? כולנו בהחמה וברובים. שיתפתח לנו ולכל עם ישראל שערי שמיים. ויזכה את כולם ברחמה ומרובים, בבשורות טובות וישועות, ובא לציון גואל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך זה כל ישראל, פיכך במדור המצוות שנאמר, מחפץ למען הצדקות, יגדיל תורה וידיר.